לנחמן, או שנעשה את זה תכף, אני מצרף בינתיים לשידור את ידידנו ועמיתנו קובי ברדה, ראש תוכנית גל שערי מדע ומשפט. שלום. שלום, שבוע טוב. שבוע טוב, טוב, אז אותך השארנו בארץ, אתה יודע. כן, אבל, השוחה. אז אתה יודע מה, קובי, תמתין איתי עוד, אני רוצה... כן, כן, מקום נפלא, תכף אדבר איתך עליו בהרחבה, על דאגה, אני רוצה לחזור לנחמן להשלים את הנקודה, כי הוא, הקו השידור אליו ניתק. נחמן, בבקשה, בוא נשלים, אמרת טקסס. נחמן שי. טוב, אנחנו נמתין. ונעבור לקובי. אז עוד מעט זה יקרה. קובי, בבקשה. אז בוא נמשיך את הסוגיה שבה פתחנו. אנחנו מדברים על מדינות מאבק, ואנחנו מדברים על זה שלמרות שביידן מוביל בסקרים, אין בכך ערובה לכלום, כי ככל שטראמפ מצמצם, זה אולי הניצחון האמיתי שלו. נכון. יש לטראמפ יש בעצם שלושה נתיבים לניצחון. כל הנתיבים האלה לניצחון עוברים דרך מדינות ההכרעה ברצועת הפלדה או החלודה. בגדול, מה שטראמפ צריך לעשות זה לשמר את כל המדינות שמה שנקרא אדומות או סגלגלות. מדינות סגלגלות זה מדינות שלפחות בשנת 2004 הצביעו עבורם למפלגה הרפובליקנית. ואז הוא צריך אחד משלושה תרחישים. זה מה שאני מציע שאנשים יעקבו ביום הבחירות. תרחיש מספר אחד, הוא מנצח לבד את פנסילבניה. עם זה יש בעיה קטנה, כי עד יום שישי אנחנו לא נקבל את התוצאות כתוצאה מהכרעה של בית משפט שם, אז אנחנו לא נוכל לדעת בוודאות ביום עצמו האם ניצח כן או לא. האופציה השנייה שהיא נראית נכון עכשיו most likely, ברמת סבירות גבוהה מאוד, זה שהוא מצליח לנצח את מישיגן. אם הוא מצליח לנצח לבד את מישיגן, הוא ניצח את הבחירות, יחד עם כל המדינות שעליהן דיברנו קודם. והאופציה השלישית היא בעצם אופציית הבנדל, זה אומר שלוקחים שתיים מתוך שלוש מדינות, מדינה אחת, זאת וויסקונסין, שאותה הוא הפך ב-2016, ואליה הוא צריך לצרף אחת מהשתיים. או לצרף את נבדה, שנראית נכון לעכשיו פשוט מעולה עבורו, על פי מודל שאנחנו עשינו 97% סיכוי שלו לנצח את נבדה, ואו את מיניסוטה. שתיים מתוך השלוש נותנות לו את הבית הלבן. לכן, יש לו בהחלט אפיקים מאוד מאוד משמעותיים לנצח את הקרב הזה של 2020. אתה יודע שהלילה ישאלו כאן ילדים שלא יקפידו עם הוריהם על הקורונה, כלומר יש כאן הוראות אבל זה לא נאכף, אז אנשים יכולים לשאול trick or treat, כלומר סוכריית שוקולד או ממתק כלשהו או שמה תכסיס כלשהו, זה בעקבות ליל כל הקדושים, ההלווין שנערך היום, ואני שואל למי יהיה את הטריק ברגע האחרון, ואני רוצה להשמיע לך, אפרופו שיחותינו אודות סקרים, אני פוגש כאן אתמול באתר ההצבעה באותה עיירה, בעיירה לארגו, ששם שוכנת גם ועדת הבחירות המקומית, אני פוגש טראמפיסט קלאסי, הייתי אומר, בשם תום, ואני אומר לו, מה דעתך על הסקרים? הרי אתה כבר רגיל לנצח יחד עם טראמפ בחירות, למרות שהסקרים נגדכם. אז הנה, שים לב מה הוא אמר לי. What do you have to say about the polls? I mean, you won over the polls last time, but it seems that today... Never? No. I don't believe the polls at all. I think the polls are either rigged or I haven't been polled. My buddy here hasn't been polled. No. We're Republicans. We keep calling, going, hey, has anybody called you? Has anybody done anything? Has anybody, you know? So, no, I haven't been polled. אז אתה שומע, הוא אומר, אותי לא סקרו, את החבר שלי פה לא סקרו, אף אחד לא סקר אותי, אנחנו לא מאמינים סקרים, וזו תשובה אופיינית, נכון, לאנשי טראמפ? אגב, אם נהיה רגע רציני, כמובן שזה בסדר גמור שלא הצליחו לזכור אותו בתוך ה-500 נדגמים באוכלוסייה של מדינה של מעל 12 מיליון, יש בעיות קשות מאוד במתודולוגיה, ולמעשה יש סוקר אחד שכן מצביע על החורים האלה במתודולוגיה, קוראים לו רוברט קהיילי, שהוא זה שפגע נכון ב-2016, ובפלורידה שבה אתה יושב בבחירות האמצע ב-2018, הוא ממש סוכה נגד הזרם, הוא נותן את הניצחון לטראמפ, בניגוד לכל שאר הסוקרים באמריקה, הוא טוען אגב שהסיבה שבגלל הוא נותן את זה, כי הפילוח שנעשה הוא פילוח של דינוזאורים. זאת אומרת, כאשר אתה מנסה לשאול אנשים בסקר טלפוני, בעידן שבו אנשים אפילו לא מדברים ביניהם, הם מקליטים הודעות קוליות אחד לשני, זה פשוט מייצר הטעיה מובנית, שאנשים היחידים שמוכנים להתראיין, זה אנשים שבאמת אוהבים פוליטיקה, וזה לא משקף את המציאות. הוא בנה איזו מתודולוגיה שונה, כי במקור הוא מגיע מתחום פסיכולוגיית ההמונים, והוא אגב די בטוח שטראמפ מנצח. אבל אני רוצה לענות לך תשובה על השאלה ששאלת, מי
לשלוף את הטריק. תראה, אתמול העיתון שיוצא בלונדון, העיתון הסעודי שק אל אוסד, מוציא ידיעה שישראל אמורה בעצם לקבל לראשונה את מטוסי ה-F-22, זה מטוס שמעולם לא נמכר מחוץ לגבולות ארצות הברית, ואני חושב שטראמפ הולך להטיל את הפצצה בדיוק במקסימום אפקט, ביום שני, יום לפני הבחירות, כדי להמריץ את הבייס האבנגליסטי. אין דבר שהאבנגליסטים יוהבו יותר מאשר לשמוע שהנשיא טראמפ זורק את המתנה האחרונה הכי גדולה שיכולה להיות, מה שנקרא אם תרצה הכנה לארמגדון, שמדינת ישראל תוכל לקבל את מטוסי ה-F-22, שאני מודע לזה שהפסיקו את הייצור שלהם וגרטו אותם וכן הלאה, ואני מניח שימצא הדרך כן לתת המטוסים האלה, ואם אכן זה השפן שהוא שולף מהכובע שאתמול מדווחים עליו בעיתון הסעודי הזה, אני רואה נהירה של אבנגליסטים לקלפיות ביום הבחירות בכמויות מטורפות שיכולות להכריע את הבחירות האלה. מעניין, מעניין. וצריך לומר, אתמול בעצרת, קודם כל הוא התעצבן במינסוטה שהיו שם מגבלות קורונה וטראמפ. נכון, רק 250 איש. אגב, עשרות אלפים חיכו בחוץ, זה פשוט מטורף, סיפור הזוי, כן? זה ממש מטורף. כן. והוא תקף את הרופאים ואמר בגלל שהרופאים רוצים להתפרנס אז אם יש קורונה וכל אחד פומת מקורונה. זה פשוט מדהים שאדם ניסה על תיאוריות קונספירציה וזה מסוכן, אבל אנשים אוהבים את זה כאן. אני אומר לך, אנשים מתים על זה בעיקר בגלל מצב הכלכלה. אתה פוגש פה אנשים והם בהיסטריה חיובית מבחינת טראמפ. אגב, צריך לומר ש... בוא נראה. אנחנו, נדמה לי בשלב הזה, קובי, ניפרד ממך, נקבע עוד לדבר הרבה במהלך השבוע, באילו הזדמנויות, ונחזור לנחמן, כי הצלחנו לך...